היום, במעבדת הבית, רעות ממוזיאון המדע בירושלים אמרה שהיא הולכת לעשות ניסויים בחשמל סטטי. אני לא יודע בדיוק מהו חשמל סטטי, אבל אותי תמיד לימדו לא לשחק בחשמל, אז באתי ממוגן. הנה רעות. שלום רעות. מה נשמע בן? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, יש לנו אורח באולפן. שלום, מה זה כדור בדולח? בוא ננסה, נראה אם הוא אומר לך את העתיד שלך. וואו. טוב, לא ממש, זה נראה לי סתם כדור מתכת. אז זה לא סתם כדור מתכת, לכדור הזה קוראים ונדרגרף. ונדרגרף. ונדרגרף, שוב עם השמות המסובכים, אני יודעת. כן. אבל הוא עוזר לנו ליצור חשמל סטטי. נהדר. אבל שנייה לפני שאנחנו הולכים לוונדרגרף, אוקיי. אני רוצה להראות לך טריק קוסמים ידוע. כן. אני רוצה שהבלון הזה ידבק לקיר בלי דבק. בלי דבק. בלי דבק. שהוא ידבק לקיר. שידבק לקיר. טוב. אני צריכה את עזרתך, אבל בשביל זה אתה יכול כבר להיפטר מהכפפות. נהדר. להחזיק את הבלון. ובוא איתי לקיר בבקשה. כן. אנחנו נשפשף את הבלון חזק, חזק, חזק על הקיר. חזק, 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 רק לא לפוצץ אותו. ובוא ננסה לעצור. וואו! טריק קוסמים ידוע בשבילך, בן. איזה מדהים. אבל איך זה קרה? איך זה קרה באמת? אז התשובה היא כמובן חשמל סטטי. כן. אבל אני חושבת שהגיע הזמן שנחבר אותך פה לוונדרגרף ואז קצת נסביר מה קורה. אותי? אותך. לוונדרגרף? לוונדרגרף. אנחנו הולכים להעביר בך קצת חשמל. באמת? באמת. את בטוחה? אני בטוחה במאה אחוז. כי יש לנו פה מלא חבר'ה שאני בטוח שיסכימו. זה בטוח? זה בטוח. אני מבטיחה שתצא בחיים אולי קצת עם ריח שרוף. טוב, נהדר, בסדר. אז מה לעשות? קודם כל להוריד את הכובע, כי הוא קצת יפריע לנו. אוקיי. נהדר. טוב, שבאתי עם כל האמצעי מיגון. ובוא תתיישב על הכיסא, בבקשה. כן. ותיגע בכדור. הכל בסדר? כן. שתי ידיים. כן. הדבר הכי חשוב, בן, שאתה לא מוריד את הידיים עד שאני לא מבקשת ממך. מוכן לזה? נהדר. אני הולכת להפעיל את ונדרגרף, אתה מוכן? לחיץ. כן. נהדר. אתה מרגיש משהו קצת מוזר? לא. לא. אני רוצה לבקש ממך שתוריד יד אחת, את היד הקרובה אליי, ותושיט אותה קדימה. נהדר. בזהירות לא לגעת בי, אני לא רוצה להתחשמל. אוקיי. ואני בטוחה שגם אתה לא. לא, לא. להחזיק את שתי אצבעות בצורה כזאת. ולנסות לתפוס את החוט שיש לנו כאן. עבד לך? מתרחק ממני. אתה רואה שהיד שלי לא זזה? כן. אולי רגע אם תרחיק את היד בחזרה, רגע, נקרב את החוט אליך. אתה מוכן? כן. נו, כבר, בואי. נהדר, כל הכבוד, בן. בוא תניח אותו על השולחן, אני לא רוצה להתחשמל. אוקיי. בוא תנסה את זה עם פס הנייר. עובד, נכון? עובד. תניח את היד שלך ככה באוויר. אתה רואה שהפס ממש מתעקם? וואו. כאן הוא ישר. נכון. ברגע שהוא מגיע אליך, הוא מנסה לברוח. ממש. אתה רואה את זה? כן. עכשיו הוא קצת נמשך אליך, ועכשיו ברגע שאני ארחיק אותו, כן. הוא ינסה לברוח. וואו. אנחנו תכף נסביר למה שתי התופעות האלה קורות. אוקיי. הדבר האחרון שאני רוצה לבקש ממך זה קצת משחק בבועות סבון. ייי! תחזיק את האצבע ככה קדימה, והתפקיד שלך הוא לפוצץ את בועות הסבון. אוקיי. אתה מוכן? כן. היי, למה הן מתרחקות? אני לא יודעת, אבל הן ממש בורחות, בן. מה, החשמל פשוט מרחיק אותן ממני? אנחנו תכף נסביר. בחזרה יד. נהדר, אני רוצה לסגור את המכשיר, לא לגעת בי כדי שאני לא אתחשמל. ובן, כדי שלא תחשמל אף אחד אחר באולפן, בוא בבקשה תיגע ברצפה לפני שאנחנו מתחילים להסביר. לבריאות. זה לי אבצ'י. אז אני נוגע ברצפה? נהדר, הכל בסדר, אתה לא תחשמל אף אחד. בוא נבדוק, אתה מוכן? כן. סתם. אוקיי, הכל בסדר. כן. אז מה שיש לנו כאן זה באמת חשמל סטטי. כן. כשאנחנו מדברים על חשמל, אנחנו מדברים על שני סוגים של חלקיקים. אחד מהם טעון במטען חיובי. כן. והשני טעון במטען שלילי. מבאס. כשחיובי ושלילי נפגשים, הם נמשכים אחד לשני. לעומת זאת, כן. כששני חיוביים נפגשים, מתרחקים ונדחים, ואותו דבר קורה לגבי שני חלקיקים שליליים. מה שהוונדרגרף יודע לעשות זה בעצם ליצור הפרדה של מטענים. בכל החומרים שיש סביבנו יש כמות שווה של מטענים חיוביים ומטענים שליליים שחיים בשלום אחד עם השני. כמו אצל כולנו. כמו אצל כולנו.
מה שהוונדרגרף עושה זה בעצם להפריד בין החלקיקים החיוביים לחלקיקים השליליים, ועל הקליפה שבה אתה נוגע, יש רק חלקיקים שליליים. זאת אומרת שדרך הוונדרגרף כל הזמן עוברים אליך חלקיקים שליליים. אוקיי. עד כאן אנחנו בסדר. נכון. נהדר. החוט הזה, איזה מטענים יש בו? שליליים, חיוביים. מה? גם וגם, רק אחד מהם? מה אתה אומר? זה שלילי, אז זה חיובי, ואז הם יתרחקו. אז נכון? יש לנו כאן גם וגם. גם וגם. כי בכל חומר על פני כדור הארץ יש לנו גם חיוביים, גם שליליים. אוקיי. אז אם אתה טעון כולך במטען שלילי, כי אתה נוגע בוונדרגרף, כן. והמטען החיובי שכאן בתוך החוט מתקרב אליך, כן. מה אמרנו על חיובי ושלילי? שהם... נמשכים אחד לשני. ברור. ושלילי ושלילי? הם... נפרדים אחד מהשני. ברור. אז כל המטענים החיוביים בשלב ראשון נמשכים אליך, ולכן החוט מתקרב. כן. אבל ברגע שאתה בא לתפוס אותו, ואתה טעון במטענים שליליים, אתה בעצם מרחיק את כל המטענים השליליים שיש בחוט, כן. והוא בורח. מגניב. אותו דבר קרה לנו בדיוק גם עם הבועות סבון וגם עם הנייר. ראינו שבהתחלה הוא נמשך אליך, בוא תראה את זה לקהל. ראינו שבהתחלה הוא נמשך אליך וראינו ממש שהוא התעקם לכיוון הזה. כן. ולאחר מכן הוא נדחה. קודם כל המטענים החיוביים נמשכו אליך, ולאחר מכן המטענים השליליים שבך, שהגיעו מהוונדרגרף, דחו אותו. מעניין. עד לכאן אנחנו בסדר. ממש כן. אז אני רוצה להראות לך עוד ניסוי. קודם כל נבדוק שפרקתי את הוונדרגרף כדי שאני לא אתחשמל בטעות, אני לא אוהבת לעשות את זה. לא כיף. ויש לי כאן תבניות אלומיניום. גם כאן יש לי מטענים חיוביים ומטענים שליליים. אוקיי. אני אשים את זה פה בראש הוונדרגרף. כן. ואני אדליק את הוונדרגרף. אוקיי. אנחנו מוכנים? כן. נהדר. ייי! ראית מה קרה לכוסות שלי? וואו, מגניב. מגניב מאוד. וואו. וקרה פה בדיוק אותו דבר. מדהים. דחינו מטענים שליליים, בגלל שכל הוונדרגרף שלי הוא שלילי. כן. והכוסות פשוט. עפו לצדדים. פשוט מדהים. אז תגידי, עכשיו שיש לנו את כל התבניות האלומיניום האלה, מה את אומרת, רוצה ללכת להכין פנקייק? היי, קפקייק? אפשר ללכת בהחלט להכין קפקייקס, אני לא בטוחה שבאלה, כי לדעתי אם תיגע בהם, הם עדיין קצת יחשמלים אותך. כן? כן. טוב, זה יהיה פשוט קפקייקס מחשמלים. אני חושבת שזה נהדר. אני חושב שעלינו על רעיון. אולי נתחיל למכור אותו. נו, מצוין. טוב, אז תזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה.